שאנחנו עובדים, בטן תמיד אסופה, ישבה מחוץ, אנחנו עובדים אחורה. ברגע שאנחנו עובדים אחורה, אנחנו לא עובדים את גב הברכיים, שברך לא תעבור את הגבון. אוקיי? שברך זה ככה עבור את הגבון. תמיד אחורה כאילו אנחנו נושבת בכיסא. אוקיי. סט הבא, אנחנו נעמוד בצורה הזאת. בסוף כל סט, שיהיה לנו בהצלחה, תדברו איזה דבר שלכם שאני אראה.